תקשיבו, זה לא בסדר, באמת, שמדתי אותי ליד דנה, וזה לא בסדר שאתם רוצים שאני אתאמן עכשיו, כי באמת, זה היה קיץ, ואני היה חם, ואני אכלתי, אבל עכשיו החופש נגמר, אני יוצא לחופש, ואני מבטיח לך, דנה, כמה דנה רצה, שאני, וגם דצה, שאני אעשה יותר ספורט, והמדריכת כושר הפרטית שלי, בטח עכשיו שומעת את זה בחדר הכושר, אז אני מבטיח לך, טל, הנה, זה נגמר, ואנחנו נוכל לעשות בבקרים. אבל אנחנו הבאנו את דנה שמש. מה את אומרת? בקיץ באמת יותר קשה לאנשים לעשות, נכון? חם, כן, לעשות הליכה. חם, נכון, גם חם וגם הילדים בחופש. אנחנו יוצאים לחופש בחול, בארץ, נוסעים לטיסות. אוכלים בכל כלול. אוכלים יותר מדי, הכל כלול. קשה מאוד לשמוע שגרת אימונים ותזונה נכונה. רובצים הרבה בים, אוכלים הרבה פיצוחים, גלידות, ככה טוב טוב. כך שלא מוצאים הרבה אנרגיה. תחשוב, בקוקטייל של אלכוהול, אתה יכול ב-400 קלוריות לשתות קוקטייל. 400 קלוריות בקוקטייל? או 100 גרם פיצוחים. זה כמעט יכול להגיע ל-500 קלוריות, אתה יודע, זה כמו ריצה של שעה. טוב. אז זה בהחלט, אני ממליצה לא לדלג על ארוחות, לאכול 5-6 ארוחות קטנות. ובאמת לשמור על אורך חיים בריא. אבל הליכה וריצה זה לא מספיק, נכון? זה רק סיבולת לב ריאה, ואנחנו צריכים לעשות גם דברים אחרים. נכון, בהחלט. יש לנו 5 מרכיבי כושר, שזה הסיבולת לב ריאה. בואי, תעמדי לידי, שימו כמה שאת יפה. וכוח. אני עמוד מאחורה. את מכירה את אלה שכשיש מדברים ואז יש מישהו מאחורה שעושה זה? אז באמת, הריצה מפתחת לנו רק את הסבולת לב ריאה. אנחנו חייבים גם לחזק את הכוח, שככל שיש לנו מסה שרירית בגוף, אנחנו שומרים יותר על המפרקים, ויש פחות עומס על עמוד השדרה. כך שמי שרוצה לרוץ ולא מחזק את הברכיים, אני לא הייתי ממליצה. אז לא רק אירובי. יכול גם להיפצע, וחבל. בואי נעשה קצת, לא, אני לא עושה פדיחות, את תראי מה את עושה. אוקיי. אני אעמוד לי פה בפינה בשקט, ואני אראה אותך מזיע. אני באימון שלי משלבת אימון פונקציונלי. זה אומר, אני מפעילה מספר קבוצות שרירים בו זמנית. מה שמפעיל לנו, עושה לנו קורדינציה בין שרירית ותוך שרירית, משפר לנו יכולות. אנחנו מדגים את זה פה במספר התרגילים. לא צריך לקנות משקולות דווקא, ולא צריך זה. אפשר גם לעבוד עם בקבוקי מים? בקבוקי מים, ליטר וחצי, זה שוקל בסביבות ה-1.5 קילו, זה יופי להתחיל. מה, בכאלה? בואי נדגים לך. לוקחים צלחות פלסטיק, אוקיי? אל תגידו שאין לכם את זה בבית, כן? אוקיי? נתחיל בתור תרגיל ראשון. שמים את הרגליים הלאה. ואנחנו מחליקים. תוך כדי, ענפות לצדדים, הרחקת ירך. אוקיי. הצלחת עוזרת בעצם להחליק? נכון, להחליק, ואנחנו תוך כדי מחזקים את הרגליים ואת הכתפיים. אוקיי, עבודה כזאת במשך 5 דקות, 10 דקות. יש לך. נכון, בהחלט. מדונה מקנה. כן, אז עכשיו... אבל זה לא מים, נכון? את מחזיקה דברים יותר כבדים. זה מים. עכשיו בואו נדגים תרגילים שהם יחד עם משקולות. יש לנו תרגיל נוסף שזה הלאנץ'. אוקיי, זה צעד אחד קדימה, קצת יותר גדול מהצעד הרגיל, להקפיד שהאצבעות לאותו כיוון. אוקיי, כפיפה מעט קדימה, בהטייה, יורדים מרידה ומשיכה. אוקיי, אנחנו עובדים גם טוב, על הגב וגם גם... על רגליים. טל, נכון אנחנו עושים את זה? כמה חזרות? רגע, שנייה, לעבוד בין 15 ל-20 חזרות, בהחלט אפשר להגיע לתוצרות יפות. ומי שמשתפר, לאורך הזמן, כשאני עובדת על יד אחורית, בשילוב. עם יד אחורית. דבר נוסף, בזמן שאת עשה את זה, אני אעשה קצת עם הבקבוקים. יש לנו את גומיית הפילאטיס. כן. גם היא לא עולה הרבה, אפשר גם להשיג אותה ב-40 שקלים, וקצת יותר, כל לפי איכויות והצבעים. כן, אני מכיר. תרגיל פשוט, אנחנו עושים סקווט, זה ישיבה, והרחקת זרועות. אוקיי? וואו, וואו. תרגיל שנראה לכאורה פשוט, אבל הוא מפעיל את כל קבוצות השרירים. עובד על שיווי משקל, נכון, סבולת לב ריאה,
בהחלט לא פשוט. זה נראה לי מאוד קשה. ולסיום? לסיום אנחנו נעבוד גם עם הכדור. הכדור הפיטבול מאוד טוב לכל קבוצות הגיל, גם ילדים. מאוד חשוב לשמירת האיזון, נכון? נכון, לקורדינציה, נכון. שהוא עם משקל, יציבה, אי אפשר לשבת אליו שפוף, אתה חייב. לשבת זקוף. לשבת זקוף, אז זה משפר. לנשים בהיריון אני מאוד ממליצה לעבוד על הכדור. את בקושי מתרגשת. את יודעת מה, אני הייתי עושה מה שאת עשית? אני מתרגשת. ממה? לא סתם. אני מתרגש ממך, נו. אוקיי, אנחנו נשלב יושבן. נשלב יושבן וחזה. אוקיי, ישבן וגב. אוקיי, יש לנו פה כמה קבוצות שרירים שמשתתפות, שזה החזה, הגב והישבן. תרגיל מורכב. מפה אנחנו יכולים לעבור לבטן, בצורה כזאת. אין מה לעשות. הלחסונים. היא לא סתם נראית ככה. או, בצורה כזאת. היא יכולה להמשיך ככה. אני מציע שלא תפסיקי. החוכמה היא לעבוד ברצף. את תמשיך, אנחנו נצא לפרסומות. החוכמה לעבוד ברצף ולהתמיד. ובאמת, אם קשה, כי רוב האנשים נופלים בקטע הזה שמשעמם. אבל זה עד בהתחלה קשה. אין איך להתמיד, וזה... אל תתביישו, תצטרפו לקבוצה, או תזמינו את הבן זוג להליכה בפארק, לריצה, בחוף הים. הדרכה. זה חוץ מאמן כושר פרטי, כי אז יש הרגשה יותר טובה שמישהו משך אותך. כן, יש הרבה מכשירים גם בחוץ, שאפשר בהחלט גם להשתמש, גם בחדר כושר, אבל אפשר גם לעבוד גם בחוץ, יש בפארקים ובחוף הים. עכשיו, כשמזג האוויר ישתנה. נכון. אז לא יהיו תרוצים. ואז יותר קל. תודה רבה לך, דנה. אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות מיד אחרי הפרסומות. אפשר רק להגיד משהו קטן? כן, אבל מהר. מי שרוצה בכיף יכול להיכנס לאתר שלי, www.dana.com. אז יוכל לקבל לו טיפים ותודה רבה. מי שרצה, דנה שיכנס לאינטרנט וימצא אותה, אנחנו נתעדכן בכל זאת אחרי הפרסומות. אלו סרטים חדשים מציגים בימים האחרונים בבתי הקולנוע. יונתן גרינברג יהיה כאן ויתן לנו על הצצות והמלצות. איך נדע גם אם הילד סובל מבעיות ראייה? יהיה כאן מומחה שיספר על הדרכים לאיתור הבעיה וטיפול בדרך הכי נעימה לילד. וגם, היא אולי המעריצה הכי שרופה של מדונה. היא נודדת איתה בכל העולם. היא הגיעה גם כאן עכשיו לישראל. מי ארגנטינה. הפסקונת קצרצרצונת ואנחנו חוזרים. כל הכבוד לך.